זוג כפכפים שחמתי הביאה לבן שלה, שהוא היום בעלי, בשביל המקווה של אשתו העתידית, שזאת אני. אז כשנולד בעלי התברר, אחרי 4 בנות שילדה חמתי, הביאה בן ראשון ואחר כך בן שני. וגדלו קצת הילדים, ופעם הלכה עם חמי, שהוא אבא של בעלי כמובן, לדמשק. אז ראו כפכפים האלה, אמרה לו שאני אקנה 2 זוגות לנשים של הבנים שלי. לקלות. זה לקלות בקיצור. אז באמת קנו, אז עבר הזמן, הלך, הזמן בא, הכרתי את בעלי, בליל המקווה שמתי אותם. אז קיימתי את ההבטחה שלה. והם באמת עד עכשיו בבית. מה זה המקווה? תספרי קצת על המקווה שם. כל הזמן. על המקווה. מקווה. תתארי לנו איך זה היה נראה, מה זה? לבנון. לבנון מדינה הייתה שיגעון. רגע, תכף עם זה, אבל רגע על המקווה. מה זה חוויית המקווה? חוויית המקווה זה חוויה. קודם כל, אסור לחתן וכלה להיפגש 8 ימים. לפני החתונה? לפני המקווה. כשהיא במקווה גם כן אסור לו לבוא, רק לשעת החופה. בסדר, אז במקווה מזמינים קרובי משפחה, הסבתות, הדודות, נשים כמובן, ולוקחים איתם, אמא של החתן מביאה איתה את הברכתה. אתה יודע מה זה ברכתה? הברכה. מביאה כמו זה, כמו הבצק של זה, עושה ממנו חמסה. וגם כן כל מיני עוגיות בשביל לכבד. אז אמרה לי, תיכנסי, נכנסתי 7 פעמים, בפעם ה7 לקחה את החמסה של הבצק הזה על הראש שלי. אמרתי לה, את מלכלכת לי את השיער. אמרה לי, אין דבר. אז בסדר, הכל טוב ויפה. הלכנו לבית שלי, הוא לא בא כמובן. באו 2 המשפחות, אמא הכינה ארוחת ערב יפה, והכל טוב ויפה. שבוע ימים, מחכים ליום הגדול, ביום הגדול הגיע, אז הוא צריך להגיע מצידון עם המשפחה שלו באוטו, ואני עם המשפחה שלי באוטו. הבית שלנו היה מול הבית כנסת הגדול. אז עלינו באוטו המקושט, הסתובבנו סיבוב, ואני נכנסתי עם אבא שלי ועם הדמואזל דונור, אז הבנות. אז נכנסנו, זה היה מאוד יפה הכניסה, והמשפחות, קבלת פנים, פה עומדים ההורים שלה ופה ההורים שלו, משתי הצדדים, מזל טוב, מזל טוב, ונכנסים, ובתוך הבית כנסת, חבל שאין לנו תמונה בפנים, אז יש 2 מעברים לתיבה בשביל לעלות. אז הלכנו עם אבא שלי, והוא היה מחכה לי בכיסא, נתן לי אותו, נתן לו אותי. ואחר כך עשו קידושים, צד הימין פה לנשים, המשפחה שלי, צד שמאל על ידו, משפחה שלו, ויש מקהלה מיוחדת לחתונות, שהם חוזרים אחרי הרב. המקהלה יושבת למעלה במקום של הנשים בזמנים של שבתות וזה. הייתה מקהלה עם קול מאוד יפה, אבל בלי מוזיקה, רק המקהלה לבד חוזרת. ואחר כך, אחרי ששבר את הכוס, עלינו איפה ששמים לתיבה, איפה ששמים את הספרי תורה, עלינו ובאו כל האנשים לברך אותנו ואת ההורים שלנו. עולים מפה ויורדים משם.
ואחר כך הלכנו, עשינו כמה סיבובים באוטו, קודם לא היו עושים באולמות כמו פה ולא יודעת מה. אז הלכנו ככה, כמה סיבובים, ואחר כך נסענו כולנו לצידון, לבית שלי. כי הבית שלי עכשיו, זה הבית שלו, הוא לא שלי. אבל איפה שאני אגור, כי אני הולכת לגור, אתה רוצה קצת גרעינים, נמאס לך. לא, אני שואל, כמה התרגשת במקווה? כמה התרגשתי? לא התרגשתי. בכלל? לא. אני לא זוכרת שהתרגשתי. לקראת החתונה, עושים לך את כל הטקסים האלה? לא, לא, לא. אנחנו לא עושים חינה, יכולה להגיד לך. אז המשכתי את השבוע כמה שזכור לי, כמו שאני. שמחת להתחתן? בטח שמחתי. שמחתי כי הכרתי אותו. איך הכרתי אותו? פה הנקודה. עצרי רגע פה, אנחנו נחזור תכף לאיך הכרת אותו, אבל אני רוצה רגע שנתחיל מההתחלה. כן. אני רוצה שנתחיל ממש מההתחלה, שתספרי לנו מי את, איזה משפחה בת, מתי נולדת, ואחר כך גם מתי באת הכל, הכל, אני לא שוכחת שום דבר. רק שוכחת של עכשיו. אז בין, ספרי לנו מה שמך. טוב, אני שמי פולה קמחג'י פוליטיס. נולדתי בביירות, אבל לא בביירות עצמה, בהר עלה, אם היית במלחמה שם. עלה, יש עלה בפחמדון שעולים כל הלבנונים יהודים לשם לעשות את הנופש של הקיץ. אז נולדתי שם בעלה. וכמובן אנחנו בספטמבר, בספטמבר 37. אז נולדתי שם וגדלתי בביירות. עד גיל 16 למדתי, ואחר כך הבת מה תעשה בבית, האימהות לא עובדות. אז הסבתא שלי, זיכרונה לברכה, אמרה לאבא שלי, תשמע, הבת שלך צריכה ללמוד תפירה. איפה שהיא הולכת, זה כמו צמיד ביד שלה. בזמנו לא היה קונפקציה, וזה הכל תפור לפי מידות. והבנות, בנות דוד שלי, דודה שלי, הן כולם תופרות. יש להם קליינטים, אז אני הולכת ללמוד תפירה אצלהם, ולמדתי. למדתי תפירה וגדלתי, ואחר כך עבדתי לבד. הייתי באה אליכם לבית לאשתך למשל, תופרת לה 3 שמלות ביום. וואו. עכשיו, והיא יושבת איתי, אני אומרת לה מה לעשות. זה היה בקיץ, בשיא הקיץ. לפני זה, תספרי לנו קצת רגע על המשפחה, על אבא ואמא. אבא ואמא. המשפחה של אבא היא במקרה, היא לא משפחת קמחג'י. זה היה מקצוע של סבא שלי. סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה ממשפחת מזרחי מסוריה. אז היה בא ללבנון, לא היה לו חנות, לא היה לו שום דבר, יש לו משפחה להאכיל. היה בא מסוריה לביירות ושם על הכתפיים שלו חבילה ככה גדולה של בדים של נשים. אז שם בשכונות, איך קוראים לך? קמחג'י. לא קמחג'י, מזרחי. אז אנשים שוכחים, אנשים לא. אומרים קמחבה, קמחבה, קמחבה. כל האנשים היו יורדים, תן לי 3 מטר, תן לי 2 מטר, על חשבון. משלמי לו חלק הבא, שבוע הבא. ככה פעם בשבוע היה בא לביירות קמחה. קמחה, אחר כך מפנקים אותו, כבר מכירים אותו. עוד פעם, מה זה קמחה? קמחה זה הבדים שהוא מוכר. אז אמרו, בא קמחג'י והלך קמחג'י, בא קמחג'י והלך קמחג'י. גדל, הכיר את סבתא שלי ממשפחה דישי, בביירות הכיר אותה, שהיא משפחה מאוד מאוד עשירה ומאוד ידועה. משפחת דישי. התחתנו, והוא היה, ששמו, חזן.
אבא שלה. סבא שלי. הוא גם היה עם עבדים וגם היה חזן. חזן בשבתות, וכל יום בערב בסוריה היה הולך ובא. אז בא קמחג'י, הלך קמחג'י, בזמנו הלך לביירות, הכיר את סבתא שלי, התחתנו. הביאה לו 8 בנים ובת. היה חזן, עושה בר מצווה, מלמד ילדים בבר מצווה, מתפלל בבוקר ובערב, אחרי הצהריים, וגם יש לו מדרש שמלמד מה ששאלת את בעלי, אחרי הצהריים, רק לבנים. אני בינתיים... בביירות? בביירות. אז הוא עבר, הוא התחתן ונשאר בביירות עם... בביירות נשאר, וגם אולי המשפחה שלו, אני לא יודעת. הייתי כבר בת 10, אני רואה סבא שלי הולך כל יום בשעה 4 לחדר הזה ללמד ילדים. אז אמרתי לו, גם אני רוצה לבוא ללמוד. אמר לי, כולם בנים, את לא צריכה לבוא. לא רוצה לבוא. ראיתי מי שהיא עם 2 צמות. אמרתי לו, הנה, יש בת עם 2 צמות. אמר לי, זה בן. ההורים שלו עשו לו נדר. הבנים שלו עשו לו נדר, שלא יגזרו לו לפני בר מצווה. ככה נכנסתי ללמוד איתן. אז למדת תורה? למדתי, יש לי ברירה. למה? כי בחנוכה נותנים סוכריות, בפורים נותנים עוגה, אני יודעת, בגלל זה ילד נמשך, מי שלומד נותנים לו. אז מה הפסדתי? באתי, למדתי, אכלתי. אז זה היה סבא? סבא שלי. מהצד של? אבא. של סבא של אמא אני לא מכירה. אז אחר כך הביאה לו 8-9 ילדים, וגדלו, ולא היה להם מה לאכול. אצל סבא היה בסך הכל חזן, והיה שותה הרבה ערק. הערק היה במקום המים, על יד המיטה שלו, מסכן. ככה, עד שפעם הילדים שלו גדלו. אבא שלי לימדה אותו לעשות חשמל. למד ממישהו, בא אבא שלי מלבנון, כמו שהערבים היו באים לפה לעבוד. אז בא לפה יום ראשון בבוקר, הדרך הייתה פתוחה, לא היה מלחמה. אני זוכרת, הייתי בת 5-6, היה בא לפה, חוזר יום שישי, אבל איפה עבד? שבא לפה, אמר לי, פה אני שמתי חשמל. איפה? בסינמה אופרה, אם אתה זוכר, בצומת בין אלנבי ודיזינגוף. אז הוא אז עבד בתל אביב? מביירות בא לתל אביב לעבוד? כמו הערבים שהיו באים, כל היהודים שאין להם מקצוע. אנחנו מדברים על איזה שנים? על 40, אני נולדתי 37, הייתי בת 2-3. מלחמת העולם? אני לא יודעת אם הייתה, כן. אז היה בה 3 שנים ככה, עד 48. הוא עבד חשמלאי פה, לימדו אותו, חזר לביירות, אתה רוצה להרכיב מנורה, וגם כן לא היה עוד חשמל בלבנון, בבתים. היה הולך, מקבל כמה גרושים, לללה, עד שפתח חנות קטנה. אבל בינתיים, אחים שלו גדלו מאוד. למה? אחד מהם נסע לאיטליה והתחיל לשלוח להם משלוחים דברי בית. אז הם איתו משלמים, שולח, הם גדלו מאוד. ואבא שלי בחנות הזאת הקטנה מסכן, היו נותנים לו גם השלמת משכורת. אמא שלי לא עבדה. איך הם הכירו, אבא שלך ואמא שלך? באמת בתור חברים. היו חברים. התחברו וסבתא לא רוצה. את אמא שלי כן רוצה, לא רוצה. אמר לה, אני רוצה אותה. התחתנו בבית. ככה היה בזמנו. אז כל השנים הם היו ככה, סבתא ואמא? סבתא ואמא הייתה אוהבת מאוד את אמא שלי. היו לה 7, סבא שלי היה אוהב אותה. 8 כלות, וכל אחד יותר טובה מהשנייה. הנה שלמה, מכיר את כולם. יש לי דוד אחד שבא לישראל, עבד יש לו רנץ' של חזירים.
היה שוחט ומגדל, ויש לו חנות בחיפה, ברחוב אלנבי. עכשיו הבן שלו עובד שם. אז בא לישראל, והיה בא כל קיץ ללבנון, מביא לנו בגדים של עטה. לבריאות. כל מילה נכונה. של עטה, והיה מביא לנו אבטיחים מישראל, ושמים אותם על הסעיף, סעיף עליון. על המדף העליון? מדף העליון שעולים קצת במדרגות ושמים. אז היה בא לחודש החגים ונוסע, מביא כל טוב מישראל, ואנחנו עושים חג על זה. ומה הוא גידל פה? איזה חווה הייתה לו? של חזירים. וואו. כן, בזמנו היו כך, תעבוד מה שאתה רוצה. לא עשו לו בעיות על זה? לא, עוד לא היה, לא ביבי ולא השני ולא השלישי, עם הזקנים. אז באמת התפרנס יפה מאוד, יפה מאוד. פעם אמר לי, שעלינו ארצה, אמר לי, אני כל יום הולך לחווה, אם לא מריח את הריח של החווה, זה לא יום בשבילי. את זה אמר לי, את זה בבית בהרצליה. בקיצור הזה... אני רוצה רגע עוד שנייה... נחזור. את ילדה בביירות. איך את זוכרת את החיים של הקהילה בביירות? איך אני זוכרת? איפה גרתם? מה זה הרחוב הזה? מאוד טוב. אנחנו, כשאני נולדתי, היינו גרים בחדר אחד עם שכנים. והמטבח כולם ביחד, כל השכנים. זה הקיר שלך, זה הקיר שלי, 3. כולם יהודים? כולם יהודים. כולם וחברים טובים, וכל השכונה הייתה יהודים בוואדי אבו ג'מיל. כולם יהודים. יש כורדים שהיו עובדים אצלנו, הכורדים. היה אחד מכולת, היה חלבן, היה. אז סבא הבנתי, היה חזן והיה לו חדר, אבל איך נראה הרחוב? הרחוב היה כולם יהודים, יום שבת כולם בבגדי שבת הולכים לבית כנסת, אבל אחר כך נוהגים והולכים לעבודה שלהם בביירות, בבירה. בבירה, אנחנו בבירה גם. זאת אומרת, היו סוג של מסורתיים, לא הייתה איזה... לא, אנטישמיות חס וחלילה. לא היו אדוקים. לא, מודרניים. אני עבדתי בזמנו אצל חייט נשים מעולה שהיה נוסע לאירופה להביא דוגמאות, עבדתי אצלו, והיינו, כמו אחותו הייתי בזה. וכל מי שיש לו בנות לחתן, כולם היו אצלו, יעני hot society שם. אז החיים היו מאוד טובים. אם יש או אין, לא היה חסר שום דבר. אחר כך הדוד שלי, שהיה גר עם סבא וסבתא שלי, הלך, התעשר, אמרתי לך, התעשרו, הלך לבית גדול יותר וטוב יותר, ואנחנו באנו מהחדר לבית של הדוד, איפה גרים. אני רוצה בכל זאת להתמקד דווקא בחיים היהודיים שלנו. כן, היו מאוד טובים. אז ערב שבת הולכים לבית הכנסת, ואמא מבשלת, או... אמא מבשלת, יש לנו תבשיל מיוחד לשבת. כל היהודים בשכונה. מה זה? יום שישי בצהריים, אורז, חמוד, ששמים תפוח אדמה וכרפס, או פסוליה, או אפונה, או שווית, זה בצהריים וקיבה. בערב שבת, כמובן, חלה שאין לנו חלות, היינו קונים לחם מוכן, פיתות, עם אמא בישלה מרק ושתי תבשילים. ואחר כך יום שבת... אבל ארוחה נגיד, זה כל המשפחה של אבא? זה המשפחה, זה דבר מאוד חשוב. המשפחה, זה התחלה, ככה התחלנו, ובשבת הייתה גם, אבא הלך לבית כנסת, אמא מכינה את ארוחת בוקר, עם הקיבה, סלטים, זה מנה ראשונה. מתי שאבא יבוא מהבית כנסת, בעלי, אז היינו מקדש לנו ושותים. אחר כך סבתא, זיכרונה לברכה, אמרה, למה כל אחד לבד בבית? אתם כל שבת, בליל שבת, כל הילדים צריכים להיות אצלי. וסבתא הייתה אישה חזקה. המילה שלה
לא יורדת. ובאמת. אז כבר כל ליל שבת הולכים כולנו לשם. מאיזה גיל? מי שהיית קטנה? מגיל 9-10, דבר כזה. היינו הולכים לשם, אוכלים ארוחת ערב. הקידוש כמובן, שבת שלום, שבת שלום. אז הרבה ילדים כן. ביום שבת, אחרי הבית כנסת, לא היו מקדשים. כל אחד היה בא, שמים ארוחת צהריים כולנו, וכל אחד הולך עושה מה שהוא רוצה. וזה היה בחגים אותו דבר. אבל בפסח זה 8 ימים, ואני נשואה. ובדרך כלל בלב... מה זה את נשואה? כבר קפץ להגיד לך את ההבדל. כן. אתה אומר לי ליל חג. כן. אז ליל חג 2 לילות סדר עושים. ליל הראשון, הבן עם כלתו נשאר אצל ההורים שלו, וליל השני, הבת של המשפחה הולכת לחתן שלה להורים שלו. הבנת איך? ככה עשיתם כל השנים. אז זהו, זה הליל החגים, סוכות, ובחג, ליל הראשון פסח למשל אצל האח הזה, למחרת אצל האח השני בצהריים, וליל החמץ עושים חגיגה, לא כמו האמריקאים. לפני כאילו? ליל שאוכלים חמץ. במימונה, בסוף? פה עושים מימונה מרוקאי, אבל אנחנו, כל המשפחה עושה לבד. שמים שולחן, הכל חלבי, הכל מתוקים, והכל בקלאווה שקונים מהחנות. זה פסח. והבנות היו הולכים לקטוף ממוזה. ממוזה, אתה יודע מה? פרחים צהוב. כן. היינו באים, מקשטים להם את הבית בממוזה. זה הפסח שלנו, וסוכות כבר הם בהרים, יורדים לביירות, עושים סוכות בביירות. איך התכוננתם לראש השנה, נגיד? מה לראות? ראש השנה. ראש השנה, אותו דבר. ראש השנה כולנו בפחמדון. פחמדון זה עיר הקץ. הולכים, קודם כל, מפסח, מוכרים הכיסאות לנשים. מי רוצה, אשתו, תשלם ככה וככה. אז הדודים שלי היו משלמים ל7. וגם לאמא שלי, לזאת. יש להם מקום מיוחד. יעני, כל השורה למשפחת קמחג'י. אז אנחנו הבנות היינו הולכים ובנים, כמו כל העולם היהודי, וחוזרים עם ההורים, חוזרים, אוכלים ארוחת צהריים. הולכים לבית כנסת. כן. וסבא היה חזן שם בבית? לא, יש חזן לפחמדון, חזן שבחבוט קוראים לנו. איזה חכם היה בחבוט, שבא לפה אחר כך. היה חלבי. לא זוכרת, אני עוד אזכור ואגיד לך. בחבוט. כן. כן, הוא היה. החזן סבא שלי בינתיים נפטר. נפטר ב-48. ב-49. אז באמת היה יפה, היה לנו קשר עם כל המשפחה, תמיד אני אישית עם הבנות דוד. הנה עכשיו ראית, בת דוד שלי, בחתונה שלה ובאירוסין. תמיד ביחד הולכים הרבה בנות חופשיות, לא כמו הדוסים ולא כמו השניים. אנחנו נורמל. בלבנון לא היה כל של השורטים וזה. מתלבשים שמלות, מתלבשים בלי שרוול, מתלבשים קרה, כן. אבל חוץ מזה... את כילדה הלכת לבית ספר אליאנס? מה? אליאנס. אליאנס, אבא שלי היה חשמלאי גם של אליאנס. ואת שמה לומדת עד איזה גיל? אני שם לומדת עד גיל 14. כי אזיל A ואזיל B ואחר כך C, D, E, F. אחר כך הלכתי לבית ספר אחר, למדתי, איך אומרים, תיכון, כמו תיכון 2, אבל בצרפתית גם. הכל צרפתי, באליאנס היינו משלמים חצי גרוש מי שמדבר ערבית בתוך ההפסקה.
לא כמו פה, מדברים רוסית, עברית, קווקזית ולא יודעת מה. עברית. ואז כבר למדת את התפירה או שעוד לא? את מה? את התפירה. התפירה לומדת בקיץ. זאת אומרת, היית תלמידה למדת רגיל ובקיץ למדת. בקיץ, 3 חודשים קיץ יש לי, חם מאוד. היו ההורים בזה, אני הייתי יורדת לביירות, לבת דודה שלי, יושנת אצלה, חוזרת יום שישי. אחר כך התחלתי לעבוד לבד, אמרתי לך, מבית לבית. והיו חיים טובים. החברות שלי היו כולם גויים. דודה, בת דודה ובת דודה, מג'הת אבא ומג'הת אמא, היו 2 בנות. ושלושה, כולנו עושים אותו דבר. כל שבת הולכים לקולנוע, מ-6 עד 9. ואחר כך הולכים, יושבים איזה קפטריה, אוכלים גלידה, אוכלים טייף, אוכלים מה שאנחנו רוצים. לפעמים הולכים עם חברים, בנים, בנות, אחרי הקולנוע היינו הולכים לשדה תעופה, בקפטריה בשדה תעופה. שם אוכלים קפה, מה שאנחנו רוצים, ומחזירים אותנו הביתה. אז מתי את פוגשת את... שלמה? אני אדבר. אז היה לנו קלוב בביירות, היה קלוב בנים ובנות, כל יום שבת אחרי הצהריים, בערב יש מסיבה, בשביל שהבנות לא ייסעו להתפרפר. אז יום מהימים היה לנו איזה ישיבה בין בנות ובנים, ואני ידעתי שבת דודה שלי ומישהו מהעבודה שלו באים לקחת אותי, כי רוצים לעלות לפחמדון, כי זה קיץ. אז אני יוצאת מבית כנסת, אני רואה את האוטו, בת דודה שלי הייתה יושבת קדימה, עליתי, ישבתי באמצע, פה היה איזה גבר, ופה בת דודה שלי. ושם הדוד שלי ישב על יד הבחור. אז לפחמדון עולים. פתאום הבת דודה שלי עושה לי, מי זה? זה לא במשפחה. אמרתי לה. אחר כך אמרתי לה, יהודי? אמרה לי, מהאף שלו, אמרה לי, הוא יהודי. וככה היה. אחר כך, כבר שלמה סיפר, בן דוד היה נוהג באוטו, אמר לו, מה דעתך? אמר להם, על מי? על יד הדלת או באמצע? אמר להם, על באמצע. תדבר, וזה היה. ככה התחלתם? ככה התחלנו, דיבר עם הדודים, אמר לו הדוד, מה דעתך לדבר? אמר לו כן. דיבר, על לו טוב, שיבוא יום שבת אלינו, לפחמדון, מסידון. אם הוא רוצה, אם לא רוצה, לא רוצה, שילך לבית של דוד שלי. ואני הייתי. ודוד שלי ממקסיקו גם היה, ודודה שלי ממקסיקו באו לעשות פה את החופש. בסדר, בן אדם ביישן מאוד, נכנס וישב ככה. מה חשבת עליו? חשבתי, הוא יפה, הוא עובד, אבל הוא רוצה לגור בצידון, ואני רוצה בביירות. אז אמרו לו כן, אבל טוב, מחר יבוא, לא, שבת היה, אם תסלחו לי, אני אקח אותה לטייל קצת. בסדר, חזרנו, אני לא יודעת, אולי ישבנו באיזה בית קפה או לא, לא חשוב. חזרנו, פולה, מחכים לרפורטאז' מעשית, נו, מה ראית אותו? אמרתי לו, מה, איזה גבר יושב ככה, ככה, ככה? אני יודעת, הגבר יושב כמו שצריך. אמרו לי, הוא ביישן, הוא יהיה טוב. בא הבן אדם שהיה זה, אמר לי, זה בן אדם דבש, אם לא תגידי כן, את מפסידה. כולם אמרו לי כן, שכנעו אותי בשביל המגורים, אני רוצה לעזוב את ביירות וחברות שלי ואת החיים שלי.
אבל בלבנון, בארצות ערב, האישה הולכת אחרי הבעל, לא הבעל אחרי האישה, פה זה ההפך. בסדר, כמה אני אשתה. בסדר, אז הגענו לחודש, אחרי שבועיים, הזמנו ההורים שלו לאירוסים, והם צריכים להזמין אותנו גם שבוע אחרי אליהם, להכיר את הבית גם שלהם. אז כן, זה היה, אלינו באו, נתנו לי את הטבעת אירוסים, ובא רב... יש לך אותה עדיין? אני אגיד לך מה, טבעת אירוסים רגילה, טבעת חתונה, אבל של האירוסים, לפני 4 שנים היינו בשוק הכרמל עם כפפות. אז הורדתי את הכפפה ושכחתי אותה, נפל. זה טבעת חתונה? עם קרת אחד ככה הייתה, כמו חומוס. בחיי כולם אמרו לי זה יקר מאוד. אז הגענו לפה לפני 4 שנים, הלכה, אבל הלב שלי עוד איתה. כמובן, אבל אחר כך שמים טבעת זהב צריך. אז באירוסים בא רב, שם לנו, כמו שרואים בסרטים הערבים, שמים ככה את היד של אבא שלה ואבא שלו, על אירוסים, מברכים, וזהו, התארסנו. אחרי חודש בינואר, התחתנו, 8 לינואר, ואחר כך התחיל לבוא לישון אצלנו בשבתות, ובאמצע השבוע היה בא, ויודע שאני אוהבת מאוד דגים, היה מביא לי דגים מצידון, חיים. הייתי מנקה אותם ואוכלים... כמה זמן זה נסיעה מצידון לביירות? 40 דקות, כמו פה בחיפה. לא נורא. כולם אמרו לי זה כמו פה וזה באמת. כל שבת פה, שבת פה, שבת פה, שבת פה. אחר כך נולדה הבת הראשונה. היינו לוקחים מונית מהבית לבית של ההורים שלי בחזרה. זה לא הפריע לי, אבל... והיו גרים על חוף הים. מפה הים, ממש מתחת לחלונות, ומפה רחוב הראשי של צידון. אז אהבת את צידון? אני לא אומרת לי שום דבר, כי אני נסעתי הרבה לביירות. 6 שנים חיים. הולכת עם הילדים בשביל לטייל איתם, עד החנות שלהם, הם איך אומרים? בלחרה? בקסבה של היהודים, היה להם 2 חנויות. אז הייתי עם הילדה בעגלה, אחר כך עם 2 ילדים, מטיילים, עם השלישי גם, עד שהבת פה נקודה. הבת הייתה בת 3, הגדולה, רוצים לשלוח אותה לגן. אז בגן של היהודים בקסבה, לא רוצה לשלוח אותה עם כל הדברים. יש לי על יד הדלת בדיוק, יש בית ספר ערבים. אמרתי, מה היא מבינה? שתלך לפה. הלכה מבסוטית עד שיום שישי, מירה, איפה את? לא רואה אותה בבית, יש בית גדול, 4 חדרים. איפה את, מירה? אני הבאתי אותה. הלכה לחדר לבד, לקחה איזה מגבת מהארון, אללהו אכבר, אללהו אכבר. אמרתי לך, אם הבת תמשיך פה, תלך מאיתנו. אני נוסעת לביירות. זה הנקודה. כי ההורים שלי, האחים שלי נסעו למקסיקו. וההורים לא נוסעים למקסיקו עד שנגיד להם כן. פה ושם, לא רוצה. אמר לי, את הולכת להורים שלך. אני, מה עם ההורים שלי? הוא צודק גם. יש שם בזה... רבתי איתו, לא. נכנעתי אחר כך, הוא צודק. אז אמר, טוב, ניסע לביירות, והוא ילך ויבוא כל יום. אז בינתיים ההורים שלי ידעו שאנחנו נבוא למקסיקו, אז נסענו לביירות, גרנו בבית שהיו ההורים, ולקחתי כל הארונות, כל מה שיש לי, לביירות, היה בית גדול, ובדיוק הדברים מצוינים היו.
והבת הלכה לתלמוד תורה, כי זה בבית כנסת מולנו, והדודה אחותו הייתה מביאה לי אותה כל יום, רק לעלות מדרגות, רק להעביר לה את הכביש, אם יש לי זמן אני יורדת. בסדר, היה טוב עד שמלחמת ששת הימים, אמר לי שלמה, יש הרבה אנטישמיות בצידון, אנחנו צריכים לעזוב לישראל. לא, אני לא נוסעת לישראל, נוסעת לישראל. כל השכנים שלנו בבניין נסעו, כולם, היה אנשים שעובדים עם הסוכנות, פה היה הרבה כשאנחנו מכירים אותם, באו, סגרו לנו את כל מה שיש, הנסיעה שלכם תהיה דרך יוון, ואסור לנו לנסוע, עשה לנו מה ששלמה סיפר, הכל טוב. הגענו להרצליה, רוצה לגור על יד אחותו, כי עזבה לפני המלחמה, 48. אז אני רוצה לנסוע בת ים וחולון, איפה כל הלבנונים שם? הוא לא רוצה, כן רוצה? אמרתי, טוב, בהרצליה. גרנו בהרצליה, נתנו לנו בית מהסוכנות עם שכנים מול הודים. ואנחנו אנשים יש לנו ריח מאוד עדין. מה שמריחה, מה שעד שפעם קלרה של הקופת חולים לראות מה עושים וזה, נעזוב אותם, אמרה לי פולה, אצלך הכל נקי, את לא אריירה, מהסוג שלהם נכון, אבל את מבינה, אולי תלמדי אותם כמה, אמרתי לה, תסגרי להם את הדלת ותביא מישהו אחר, או תני לי בית אחר. אני מעדיפה לעזוב. לא עזבנו, סבלנו הרבה מהם, אחר כך אמרנו, קנינו את הבית כמובן, אמרתי לשלמה, בואו נזכיר את הבית הזה, ונלך לבית בשכירות. נוציא מפה, נשים שם. ככה היה, אחר כך מכרנו אותו, אמרנו בואו ניסע לילדים, היו כבר גדולים. בואו ניסע לחדרה, כל אחד יש לו ילד, 2, התחתנו בהרצליה. אז בואו ניסע לחדרה, כן רוצים, לא רוצים, אחד רוצה ביבנה ואחד רוצה לא יודעת. אמרתי להם, אנחנו נוסעים לחדרה. אמרו, טוב. אמרתי להם, מה חדרה? זה לא ארץ ישראל? אני אומרת, לא ידעתי שבאמת כאילו לא נמצאת על המפה. אמרתי לה, אני יודעת, למה? זה יותר זול, ובית יותר גדול, ואין לי את השכנים האלה. למה אני צריכה לגור שם? אתם התחתנתם, רוצים לבוא? תלכו תחפשו דירות, לא רוצים? תעשו מה שהייתם. אז הם באו אחרינו. לקחו בית עם גן, גידלו ילדים, ואנחנו אירחנו כמובן כל שבת, כל יום, כמו שעשינו קודם, עשינו עכשיו. המשכת כל החיים לבשל אוכל לבנוני? כן. הם באים הילדים, אוכל לבנוני. מחכים לזה כאימא שלהם, שניצל וכבד עוף וזה. ועד עכשיו, קודם היו באים בלילה, ליל שבת. לא מזמן באים ליל שבת אצלנו וליל שבת להורים של הילדים. אחר כך אמרנו ליל שבת, עכשיו זה קשה בשביל המלחמה וזה, תבואו יום שישי בצהריים, באו יום שישי בצהריים. אז מה את מכינה? וזה הזדמנות שכולם ייפגשו, אחד גר ברחובות, אחד בפתח תקווה, אחד פה באיזה מושב, אז לא נפגשים, רק בשמחות. אבל ככה ואחד בא עולה חדש ממקסיקו, אחיין שלי, הנה, לא פה, שם בחתונה שלו, אהב את המדריכה שלו, כי עולה חדש באים בעלייה, לוקחים מדרכות של הצבא. אז הכיר אותה, נדבק עליה, אז בקיץ התחתנו. אז את מארחת אותם כאן ואת מבשלת להם ומזכירה להם מאיפה הם באו?
כן, ואני מה עשיתי להם, והם היו ילדים טובים, לא כמו עכשיו ילדים שובבים שיהיו בריאים, היו ממושמעים. פה אין עכשיו משמעת. אנחנו צריכים תכף לסיים. מה משהו חשוב שיש לך להגיד לילדים ולנכדים שלך? אני אגיד לך משהו חשוב שאמרתי לחתן שלי, שהתחתנו, הבת שלהם הגדולה, מירה, נולדה. כל ליל שבת באים אלינו זוג, והילדים בבית, עוד יש להם בת. וליל שבת השני אצל ההורים שלו, הוא רומני בולגרי. אז לא היו שמים לא שבת ולא שיר, מביאים מה שעשתה האמא. שבת השני אצלנו אנחנו מקדשים. אנחנו דתיים אבל לא אדוקים, מסורתיים, שומרים מה שצריך. ונוסעים בשבת, מלבנון נוסעים בשבת. אז בא פעם אמר לי פולה, למה הפרוטוקול הזה, איזה ליל שבת? נאכל וגמרנו. אמרתי לו, תשמע מנחם, את זה לא צריך לשכוח, שים אותה בראש. אנחנו רגילים כל שבת לעשות בשביל לאחד המשפחה. אמרתי לו, אתה עכשיו עם בת תינוקת, אבל בעזרת השם יהיה לך עוד, והילדים שלך יגדלו. זה יבוא, יגיד לו, בוא נלך לסרט, בוא יש מסיבה פה, וההורים שאוכלו לבד, מה יש? אין מקום לשבת שבת ההורים והאבא, ההורים והילדים. הלכו הימים. לפני 4 שנים היינו פה מקדשים איתם וזה. אמר, תגידו תודה לסבתא, שמה שאמרה לי לא שכחתי. מאז שהילדים גדלו אחר כך, בר מצווה, לא בר מצווה, הכל ידעו. אבל ליל שבת באים אלינו. עכשיו הילדים שלהם התחתנו אצלהם. והוא אמר לילדים שככה צריך. את זה תמיד אומר להם, פולה לימדה אותי. רגע, זאת המשפחה שלך? כן. צד שלי, אני, אמא, סבתא, אבא, דוד, בן דוד, וזה דוד. זה אמא ואחותו. יפה. תראה, והבן, וזאת הבת הגדולה, וזאת הנכדה, וזה הנכד התחתן במי.